טוב, אנחנו בטקט התפילות, תפילה קס"ה. תפילה קצת קשה, כי מדברת על שפלות, על דיכאון, לא דיכאון של... טוב, תראו, אל אחד יחיד ומיוחד, אתה הוא שוכן את דקה ושפר רוח. ואלה הם כלים נשברים שאתה משתמש בהם. יש כמובן את המושג של שבירת הכלים וכו', לא ניכנס לזה, אולי זה רמוז פה, מן הסתם זה רמוז פה, אבל כאילו, הקדוש ברוך הוא כאילו משתמש בכלים שבורים דווקא. ולמה הם נשברים? יש פה איזה מין היגיון, אלא כדי שעשית רעך שיגסות הרוח ירחק מהם, ולכן מידת הדין שלך היא השוברת אותם, וכמה הנחות שהם נאנחים מצד שם אדוני בדין שלו, הרי בשם אדנות יש דין, עם א' אחר כך, כמניין הנחה, ידעתם שהנחה זה גימטריה? 65 כמניין אדנות. קרחץ, ביידיש, זה הנחה, זה שם אדנות. שיש בו דין, שמשבר שם את ה... הרי מפרידים כשבתי ביניהם, בקיצור שיש פה זה עניין של טיהור, של הוצאת הגסות, הוצאת הטוב מתוך הרע. וזה רוח נשברה, לב נשבר ונדקה. שכתוב שם בתהילים נון א'. יש שם גם את הפיתוי רוח נשברה, אני לא יודע, הוא לא מצטט את זה ישירות. לא הצלחתי להיזכר. לב נשבר ונתקע, אני זוכר אם הייתי נמצא נון א', אבל יש גם רוח נשברה שם, בכל אופן. וזה רוח נשברה, ולב נשבר ונתקע, שהרי יש גסות הרוח שמתדבק ברוח, ויש לב כסיל שעומד בלב עצמו, הדברים הלא טובים. גסות נדבקת ברוח, ולב כסיל נדבק בלב עצמו. ושניהם צריך להפריד את הגסות ואת הכסיל. באלה השבירות שהדין שלך שובר אותם. רוח נשברה, לב נשבר ונדקה. ומיד אתה נמצא להם. ואז ברגע שנפרדים, נפרדות הקליפות האלה, אז פתאום, אז יש השכנה של שכינה עלינו. שהרי בשעה שהוכנו לך על ידי זה, אפילו שלא עשו הכנות אחרות, מיד לב נשבר ונדקה, אלוהים לא תבזה. כאילו, שימו לב, לא צריך פה את המצוות, לא צריך פה ש... צריך, אפילו לא צריך תשובה כמו שנראה בהמשך. צריך את ההנחה, כאילו, שמספקים לנו אותה על ידי השבירה. ואז זהו, לא תבזה. ובהם התגלה הייחוד שלך בתוקף שלם להחזיר כל הרע לטוב, שהרי הרע, שימו לב להיגיון, לא נעים לשמוע, שהרי הרע אין יכול להתגבר בהם מקום שכבר נשבר, הרי שבירה זה משהו רע. אז אם זה כבר שבור, אז כבר אין לרע מה לחדש שם כאילו. זה העומק של הדבר האיום והקשה הזה, אבל שזה... שאין רע במקום שהוא כבר מורע בעצמו. אלא ייחוד שלך שולט ודאי. ופה זה כבר רומז לתשובה. וכן נאמר, תשב אין, מתגלה העניין של האחדות שבעצם בפנימיות אין על הרצון השם. וכן נאמר, תשב אנוש עד דקה ותאמר שובו בני אדם בתהילים אחר. הנה, התשובה נכנסת לתוך הסיפור הזה. שתהיה אתה קורא להם, מה אני מתכוון שלא, אין תשובה, זאת אומרת שכאילו התשובה בתבוא מלמעלה, שעל ידי השבירה הזאת נעשה תשובה כאילו מעצמה, אנחנו לא צריכים לעשות תשובה ואז. שתהיה אתה קורא להם, זה בא מלמעלה, עוד פעם, תשובה שנקרא מלמעלה, שנאמר, השיבנו השם אלך ונשובה, שתהיה איזה מין קריאה כזו מלמעלה, כאילו השבירה למטה, שהקליפות האלה גורמת לקריאה מלמעלה לתשובה. לפי שהוא דור שנאמר בו ויער כי אין איש וישתומם כי אין מפגיע. כן? פסוק בישעיהו, פסוק קשה. הוא כאילו רוצה לקרוא לנו אבל מסתכל ואין למי.
ולפי שאתה הוא הקורא להם, הוא צריך בתחילה להשיב אותם עד דקה, כדי שתהיה אתה שוכן בקרבן. זה הדבר הכואב פה. זה תלוי בזה. ריבון כל העולם, אם הרי בשפלותנו אנו מקווים, הנה התקווה מגיעה, התקווה מתוך השפלות עצמה, לכאורה. כי אנחנו מבינים את השפלות כאמצעי, לא כהתעללות, כסימפטום, כמקרה. הרי בשפלותנו אנו מקווים, ויקוים בנו מקרא, כי לא וזה ולא שיקץ עינות עני, ולא הסתיר פניו ממנו, ושמוע אליו שמע. ריבון כל העולמים, הרי אין לנו ביטחון אלא בעמיתך, זה המילים המסיימות בדרך כלל, של הביטחון, התקווה, בעמיתו של הקדוש ברוך הוא, בייחודו, שאתה הוא אל נאמן שאין בך שקר וכזב, רק אמת, וגם נצח ישראל לא ישתר ולא ינחם, ולכך אנו מקווים שתגלה לנו עמיתך, כי אני חושב הכוונה, איך זה מתקשר למה שאמרנו קודם, כי בעצם, אז השבירה כאילו, שבירה זה מאוד מערער את העניין של המשך הקיום כאילו, אבל זהו, יש מצד שני את העניין הזה של נצח ישראל, שמובטח לנו מקיום נצחי, אז לכן שום שבירה לא באמת תשבור אותנו. ולכך אנו מקווים לך שתגלה לנו עמיתך, ואדוני אלוהים אמת, הוא אלוהים חיים מלך עולם, אולי הוא רומז לזה ש... מה שראינו בתפילות קודמות, ששם הוויה התחבר עם שם אלוקים, שהוא בחינת הדין, מבחינה אחרת מאשר עדנות, אבל... אז כשיש את החיבור של והשם, אלוהים אמת, הוא אלוהים חיים מלך עולם, הכל מתמלא חיים, קבל ממנו תקווה, קבל ממנו תקווה, אני תמיד פעיל לזה, התקווה מוגשת לקדוש ברוך הוא, זה כאילו המנחה שאנחנו מקריבים לו. קבל ממנו, מאיתנו, תקווה, ותן לנו, כי בכל החזרה, עמיתך, שאתה אחד יחיד ויחד ואת זולתך, שאתך קיוויתי אדוני. זה מילים קשות, אבל תפילה נפלאה. טוב.